למדתי את הריקוד הזה מיהודה לוי. חבר טוב, חבר טוב יהודה. מה שאני אוהב בשיר הזה של ג'ני, From the Black, זה שהיא מדברת על צניעות. אתם מבינים, יש אנשים שמגיעים למצב מסוים שיש להם כבר כסף, אבל הם עדיין שומרים את זה צנוע. ולהם, אתם כאילו כמוני, כמו ג'יילו, אתם יודעים, רק לאנשים האלה מגיע לדבר על זה, שהם צנועים, כאילו. תר להם. בקיצור, אני רוצה, אני מצטער כאילו שאני בא בכבד, אבל אני רוצה רגע של רצינות. אל תבואו אליי בסוף הסטנדאפ ותבקשו תמונות וסלפי וכל מיני, אל תזיינו לי את המוח, בסדר? כאילו, או בא לי כבר, אוקיי, אי אפשר לצאת מהבית בלי שיטרידו אותך, כאילו, כאילו, אני הולך ברחוב, דוגמה, אתם רוצים? אני הולך ברחוב לפני כמה ימים. ילדה מזדיינת. את איזה שש, שבע, גד. מס? מזדיינת, אחי. רואים עליה. קיצור, באה אליי ואומרת לי, אני ממש מעריכה את האמניות שלך. למה אני צריך, בן אדם במעמד שלי, לא צריך לדבר עם ילדה מזדיינת בת שש, אוקיי? כאילו תגדלי קצת, אולי הדבר הזה ייראה אנושי, ואז דברי איתי ואני אעריך את זה שאת מעריכה את האומנות שלי. היא כמובן התחילה לבכות. כי היא ילדה, כאילו, בת שש. והיא אמרה לי, זה משהו מפגר של ילדים, ממש, זה נכון שלא כדאי לפגוש את הגיבורים שלך. שמחתי, מזדיין. קיצור, הכיסה אותי. מה אני אגיד לכם? מזלי, הייתי בדרך לסוכן שלי, איזה נשמה. איזה נשמה. רק הוא מבין אותי. שנפגשנו פעם ראשונה, הוא אמר לי, אתה, אני אוהב את כל מה שעשית אי פעם. כל מה שעשית ראיתי ואני אוהב את זה, ואתה אחד האנשים הכי מגניבים שאני הכרתי, ואתה הכי מגניב בעולם. וזה כנות שאני מעריך, לא כמו המזדיינת הזאת. אתם מבינים? בקיצור, זה בן אדם של מקצוע, הוא מבין. בקיצור, ראה שאני עצבני, מילא לי אמבטיה, נכנס איתי, עשה לי מסאז' אתם מבינים? מה זה הרגיע אותי? פרה עליו. קיצור, אחרי האמבטיה ישבנו לאיזה שיחת עסקים, אתם יודעים, כאילו, אני קורא לזה שיחות טל, כי זה רוב השיחות עליי. אנחנו פחות מדברים עליו. אז ישבנו לשיחת טל, הוא עושה לי, אני, כאילו, אני בא אליו, אני אומר לו, תשמע, ססון, למה טל טירנגל קורע את התחת, ולטל טירנגל אין שקל על התחת הזה שהוא קורע. אז הוא אומר לי, תשמע, טל, התקשרו מהפסטיגל עוד פעם, בוא תעשה פסטיגל, מה הבעיה? טונות של כסף. ואני אומר לו, ססון, תפסיק נגב אותי רגע ותקשיב טוב. תפסיק נגב אותי. תקשיב לי טוב. לא אכפת לי שאני רטוב, הוא דואג. הוא דואג לי. אז אמרתי לו, תפסיק לנגב אותי, תקשיב לי טוב. טל טירנגל לא עושה פסטיגל, אוקיי? טל טירנגל הוא אמן, אוקיי? טל טירנגל הוא שחקן, טל טירנגל הוא סלב, טל טירנגל הוא סופר, אוקיי? כתבתי ספר, אם אתם רוצים זה בקרוב בחנויות, טל טירנגל, אמן, שחקן, סלב, סופר. זה השם של הספר שלי. בקיצור, אמרתי לו, אין מצב, אחי, שאני עושה את הפסטיגל. הוא אומר לי, תשמע, בן אדם כמוך לא צריך להיות אני. בן אדם כמוך צריך להרוויח בורטות של כסף. ואמרתי, בוא נע. בן אדם צודק. שמעתם פעם על אמן אני? אין מצב. אין מצב. אומנות זה כסף, אתם מבינים?
האומנות האמיתית זה לעשות כסף מהאומנות הלא אמיתית. בקיצור, אמרתי לו, יאללה, נו, תשכיב אותי לישון ותקשר לו, פסטיגה. התקשר לפסטיגל, שהתעוררתי, הוא אמר לי, יאללה, יאללה, שנה הבאה פסטיגל. אמרתי, יאללה, מגניב, אבל אני רוצה, יש לי תנאים. כוכב לא יכול לבוא בלי תנאים. אתם מבינים? זה דודו טופז בא, הוא אמר לי. אז אני אמרתי להם, תנאי ראשון, אף אחד לא מסתכל לי בעיניים. תנאי ראשון. זה לא משהו ש... אני אין לי בעיה, אין לי בעיה, אבל כל מי שמסתכל בבייבי בראונס האלה מתאהב. אין לי מה לעשות עם זה. אני לא רוצה לה... I don't want no baby drama mama. I don't want it. No sir. No thank you sir. בכל מקרה, זה תנאי ראשון, אל תסכלו לי בעיניים. תנאי שני, אני רוצה קרוון מלא שקשוקה. מהרצפה עד הגג, למה אני אוהב את הריח. אני אוהב ללכת ברחוב, אנשים אומרים, מה זה מישהו בורל שקשוקה? אני אומר, לא, זה אני. זה תנאי שני. ותנאי שלישי, שהיה לי חשוב, זה שהם יקראו לזה פסטיטל טירנגה. לא יודע, אני אמרתי, כאילו, אני בא, לא יודע, אפשר, את זה הם לא הלכו איתי, אבל אמרתי, יאללה, אני עושה בשביל כסף לשקשוקה, לא אכפת לי. לא יהיה פסטיטל, יהיה פסטיטל, לא אכפת לי. קיצור, אז אמרתי להם, טוב, בקיצור, אני רוצה רק שתשלמו לי מראש, כי אני, זה, אני הולך לקנות ג'ירפה. זה החלום עכשיו. יש לי עוד זמן, או ש... זמן רק לחלום אחד, היה לי חלום שאיזה בחור שאני מכיר, לא חבר, בחור שאני מכיר, מוצץ לי את הזין. עכשיו הקטע הזה שקמתי עם זקפה, שזה עזוי כי הוא לא מצץ טוב. הוא לא מצץ כזה טוב. אמרתי לו, אני זוכר, אמרתי לו בחלום, אתה לא מוצץ לי טוב אחי, תסגור את הפה, אתה רק פותח אותו. תודה רבה.